אלא טוב, אנחנו תיקונים חדשים. במוזיקה יש מושג כזה שנקרא נושא וריאציות. אז זה מזכיר לי פתאום את הדבר הזה. הרי כל התיקונים, גם הראשונים וגם החדשים, הם הראשונים של רשב"י והאחרונים האלה של הרמח"ל, זכרם יגן עלינו, זה הכל בעצם וריאציות שונות. זה אותם פסוקים שעליהם יש וריאציות שונות של פירושים, כל פעם זה משהו אחר. והכל מגיע למקום אחד. אז אנחנו בתיקון תימניה ועשרים, 28, תיקון 28, מתחילים היום, פסקה ראשונה. ולכל היד החזקה אילן תיקונין דעתקין להו משה לישראל. אמירה כללית פה, לכל היד החזקה וכולי, כל המורה הגדול, אלה הם תיקונים שתיקן משה לישראל. ועכשיו הוא מסביר, אנחנו נראה, ספוילר, אנחנו מדברים פה על תיקון הגוף, תיקון הנשמה קודם ותיקון הגוף. התיקון הנשמה יהיה הולכו ליד החזקה, הולכו למורה הגדול, זה יהיה תיקון הגוף. אז בואו נראה למה ואיך, מה קשור. הולכו ליד החזקה, מסירת דשמתה, דנשמתה בסתרה דלגו. הולכו ליד החזקה, מצד הנשמה, מהצד של בפנים, גו. והתמר בה נר השם נשמת אדם. נאמר בה בנשמה שהיא כמו נר. נר, הסוד של המילה נר, לידיעתכם, למי שלא יודע, זה שם קדוש מאוד, זה שילוב של, זה שלושה שילובים של שם הוויה עם השמות האחרים של האלוקות, הוויה ואהיה, והוויה ואלוקים, והוויה ועדנות, כולם ביחד יוצרים נר. אז תבינו מה זה נר. כלומר, יוד משם הוויה, א' משם אהיה, ה' משם הוויה, ה' משם אהיה, ו' משם הוויה, י' משם אהיה, ה' משם אהיה וה' משם אהיה, זה השילוב הזה, אחר כך י' וא' ושני ה'ים ול' ו' וה' וי' ומ', זה השילוב של הוויה ואלוקים, ובסוף שילוב היתנות הידוע י' וא' וה' וד' ו' ונ' וה' וי', כולם ביחד גימטריה נר. וזה הסוד של כנר שנשמת אדם, זה מופיע גם נרות שבת, בכוונת הערי הקדוש, בנר חנוכה. חופס כל רע חדרי ואתן, המשך הפסוק, נר השם נשמת אדם, חופס כל חדרי ואתן, להדגיש את העניין של הפנימיות שלה. מסירת הדלגו, ולגו קיימת מצד הפנים, ולפנים היא קיימת. עלה כתיב, על זו, על הנשמה כתיב, כתוב, נעשה אדם בצלמנו. דה נשמתה דהתעבידת בצולמה דלעלה ממש, הנשמה נעשתה ממש בצלם אלוקים. על זה נאמר נעשה אדם בצלמנו, מתברר שנעשה אדם בצלמנו כדמותנו, זה נשמה וגוף. אז החלק שכתוב בצלמנו זה הנשמה. אבל גופה, הוא מתחיל עכשיו לפזור לכיוון העין של הגוף, כדמותנו ולא בדמותנו. לא כתוב נעשה אדם בצלמנו בדמותנו, אלא נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כדמותנו זה כבר כאילו, זה כמו, זה כף הדמיון, זה כבר יותר רחוק מאשר ב, ממש. כי הגוף זה כבר לא, זה כבר משהו יותר נמוך. דלעלה לצורת דגופה, פשוט מאוד, כי למעלה אין צורת הגוף, אין דמות הגוף. אלא כדמותנו, דיוקנה לפום רזין אילאין. אז זהו, אז זה לא שהגוף לגמרי נגוף, הוא כן לפי סודות עליונים. אבל בסופו של דבר, מכיוון שהגוף הוא נוטה לצד החומר, אז אין מה לעשות, זה בחינה קצת, אז צריך להבדיל יותר. ונשמתה או חוזר אחרי הנשמה, כי אנחנו עדיין ביד החזקה, לזה נגיע, אנחנו נהיה רק בזה היום. ונשמתה מסירת הדילה, בנים אתם לשם אלוהיכם. מצד הנשמה, אנחנו אומרים בנים אתם לשם אלוהיכם, בטח מצד הגוף זה עבדים, הרי זה אם כבנים, אם כעבדים. מצד הנשמה אנחנו בנים לשם אלוהיכם, אילן בנין דשלטין בנכסי אבוהון, אלו בנים השולטים בנכסי אביהם. נכסי אבותיהם כתוב, זה המושג ההלכתי, בנים ששולטים בנכסי אבותיהם, שכמובן שהאבות נותנים את הגושפנקה לשימוש באדמות, אבל פה מדובר על אבינו שבשמיים, וישראל, עמך צדיקים, הם בנים לשם אלוהיכם, כמו בנים שיש לנו את ה... יש לנו פה... שליטה על הנכסים
על נכסי שמיים בעצם, על נכסיו של הקדוש ברוך הוא, כי הוא נתן לנו אותם, כמו אב לבניו. אילן דעלין בלא בר, אלו שהולכים ללא בר, ללא פסולת, ותוארים. דחמה נטורין ממנן קיימים על תרעין, שכמה שומרים אמונים עומדים על השערים, וכד נשמתה סלקת צריכים למסגד כמה, וכשהנשמה עולה צריכים להשתחוות לפניה למסגד כמה, והיא העלת לגו בכל אתר. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד לך, יש כל מיני מחסומים בעצם, אבל המחסומים האלה קוראים לפניה כשהיא עולה, כשהנשמה עולה בעליית נשמה, כמו שאמר הבעל שם טוב, עשיתי עליית נשמה. וכמה נטורים ממנן קיימים אתרים, שהרי כמה שומרים ממונים עומדים שומרים על השערים, ואחד נשמתה סלקה צריכים למסגד כמה, אבל כשהנשמה עולה הם צריכים להשתחוות לפניה, לכרוע לפניה. והיא עלת לגו בכל אתר, והיא נכנסת פנימה לכל מקום, ולד דמחה בידיו, ואין מי שימחה בידו בידה. זהו, עכשיו אנחנו קושרים. ורז אדם כל היד החזקה. כל הסיפור הארוך הזה זה בעצם להסביר איך הוא מוצא בתוך היד החזקה את עניין הנשמה. מחר, בעזרת השם, פעם באה נראה את העניין של איך הוא מוצא באמורה הגדול את העניין של הגוף, אבל מה הקשר בין היד החזקה לנשמה? אז זהו, זה מצד זה הווריאציה של היום מדברת על הדבר הזה, על הדברים מהצד הזה, שלנשמה יש כוח שהיא כאילו עוברת, פורצת את כל המחסומים, עוברת את כל הממונים משתחווים לפניה. היא הרי היא חלק אלוהי מעל, ולכן יש לה חוזק, ולכן היד החזקה.